קרניבורים יקרים, שוב אני במסע החיפושים של ההמבורגר המושלם ברחבי הארץ. בואו אחריי, נכיר לכם את חביבי, עורך, תן לנו קצת בצהלולים וניכנס. אז מה יש לנו כאן? יש לנו פה רטבי הבית, שזה קטשופ, מטבוחה, היולי, דברים פסיכיים לגמרי. כאן בחביבי, אני איתם נגיעה של קטשופ עם המטבוחה. שונה, מתחיל טוב, מקפיץ אותו. יש לנו פה נגטס, פצפוצי אורז, יש לו מרינדה טובה, ניקח את זה. עסיסי, פריך, טעים. וכאן יש לנו שועית בציפוי. כיף, טעים. מהראשונות, אין צל של ספק שהנגץ האלו שיחקו אותה, אבל אני מצפה לעיקריות. מה זה העיקריות כאן? המבורגר, אז קדימה. אולי אתם לא יודעים, אבל כאן בחביבי, אם תשימו לב מאחוריי, יש את החדר הקטנטן הזה, ששם מכינים את הבשר, טוחנים את הבשר, עם האחוז שומן, כמו שצריך בדיוק, וזה לא המבורגרים שמכינים לכם ממקום שהוא קנוי בעצם. אז יש לנו כאן שומן בוקס, זה בעצם השומן מפסעות שהוא טעם קצת יותר עדין, מפריש את הטעמים שאנחנו כל כך רוצים ולהדגיש. יש לנו פה נתחים מעולים, טובים, איזון של שומן ובשר ביחד, מה שייתן לנו קציצה איכותית, טובה, מחכים לקבב אותה, מחכים לאכול אותה. טוב, קרניבורים יקרים, יש לנו פה הרבה מאוד המבורגרים, שלושה ליתר דיוק, רק אני אוכל, אני אתחיל עם זה, בוא ניתם. בשר טרי, שעשו אותו כאן על המקום. אם אני זוכר טוב, קוראים להמבורגר הזה יאוולי, וזה באמת יאוולי. ונעבור לסחבק, וואו וואו. אני אוהב שהבצל ככה. פגז, הבצל המתוגה נותן לנו פה הקפצה טובה, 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 נותן לנו איזה קטע קרנצ'י. ועכשיו לפאטה מורגנה. שילוב של חמת בוטנים, חזה אבז. בסופו של דבר, הקציצה זה הבסיס של המבורגר. לא הרטבים, לא כלום. הסיסי, מדויק, זה המבורגר שאתם תרצו אפילו לקחת הביתה. הקציצה עצמה. של חביבי,